מאז היווסדה בשנת 1962 ועד היום עוסקת חברת מפרם בביצוע עבודות מתכת ושינוע המשולבות בהנדסה אזרחית וייצור מוצרי מיגון שונים לצד פרויקטים מורכבים לתעשיות האזרחיות, מוסדות וגופים בינלאומיים. משנת 2000 עוסקת החטיבה הביטחונית במפרם גם במיגונם של מתקנים מיוחדים, קירות סטריליים ומבנים ממוגנים משולבים. החטיבה הביטחונית במפרם מלווה את צה"ל, רפאל, כוחות האו"ם, תעש ועוד גופים ביטחוניים רבים לאורך השנים בנאמנות ובמקצועיות רבה במגוון רחב של תחומים ובהצלחה מרובה. משנת 1980 הרחיבה מפרם את המחלקה הביטחונית והחלה להתמקצע בתכנון וביצוע פרויקטים בתחום המיגון הפיזי. בין היתר ביצעה מפרם את כל עמדות האו"ם בקו הגבול ישראל-מצרים, את כל עמדות השמירה לקו צינור אילת-אשקלון, מגדלים לחברת החשמל, רשות הנמלים, צה"ל ועוד. מכל צד שלא תביט עליה מסוגלת המילניום להשיב אש שוטפת. מניפת האש יעילה בכל צד ולכל כיוון. המיגון החיצוני כולל שלדת פלדה ממולאת בטון מזוין, בהרכב מחוזק עם מעטפת פנימית מפלדה בעובי 8 מילימטרים. בסיס השלדה והגג ממולאים בבטון ומשולבים במסגרות הפלדה כך שמתקבל מיגון מלא ויעיל מכל כיוון ומכל זווית. מתוך עמדת המילניום תמצאו שליטה מלאה על הנעשה בחוץ, הן במצב בו החלונות סגורים ובוודאי במצב פתוח. המיגון השקוף עשוי זכוכית ממוגנת ירי בעובי של 43 מילימטרים עם אופציה לשדרוג עד 96 מילימטרים מבלי לבצע כל שינוי במסגרות החלונות ומאפשר החלפת חלון מתוך העמדה. פתחי החלונות בגובה של כ-50 סנטימטרים המאפשרים שימוש בכל ציוד תצפית הקיים בשימוש כיום. קיימת אפשרות להתקנת מגבים בחלונות ואופציה להתקנת חוטי חימום להפשרת עדים. מערכת פנאומטית המותקנת בתוך העמדה מאפשרת פתיחה וסגירה מהירה של כל החלונות אשר הופכים לחרכי ירי אקטיבי תוך שניות. כל חלון נשלט בנפרד על ידי שסתום פנאומטי ומאפשר הרמה והורדה של כל חלון בכל זווית, ממצב סגור לחלוטין דרך מצבי ביניים לפתיחה חלקית ועד למצב פתיחה מלאה. בעמדה ספציפית זו 3 חלונות נפתחים החוצה ו4 הם חלונות גיליוטינה הנפתחים כלפי מטה. מערכת הפנאומטיקה ניזונה ממדחס חשמלי המצוי בתא חיצוני ממוגן ירי עם חיבור לחשמל ממקור חיצוני או פנימי המזין את עצמו מגנרטור המשמש כאופציה להתקנה לצד המדחס בתא החיצוני הממוגן, דבר ההופך את המילניום ליחידה עצמאית לחלוטין. בנוסף, קיימת כניסה למקור אוויר דחוס חיצוני, כך שבמקרה חירום גם משאית יכולה לספק אוויר למתקן בעזרת המכל של מערכת הבלמים שלה. עמדה זו מציעה מיגון מלא לכוח מאבטח, מגן או תוקף. המילניום ניתנת לשינוע והעברה מהירים. ניתן לפרוס מספר עמדות שכאלו במהירות מרבית בכל אזור ובכל תנאי שטח. ניתן למקם את העמדה גם על רמסה או מסעית מנוף. עמדת המילניום היא עוד פיתוח ייחודי ומהפכני בתפיסתו של מחלקת המיגון במפרם. המילניום מצטרפת למשפחה הממוגנת שלנו. לרמגן מגדל תצפית ושמירה משודרג עם מרפסת ממוגנת הנמצא כבר בשימוש בצה"ל, ביישובים, במפעלים ואזורים רגישים. תמי, תצפית ממוגנת ירי ובה חלונות משוריינים וחרכי ירי המאפשרת השבת אש בצורה יעילה הנמצאת כבר בשימוש פעיל בעיקר בבסיסי משמר הגבול. ועמי, עמדה ממוגנת ירי גם בה חלונות משוריינים וחרכי ירי המשמשת כעמדת לחימה בעלת ניידות גבוהה אשר גם כן נמצאת כבר בשימוש פעיל בבסיסי מג"ב ובנקודות השולטות. כל המוצרים הללו, כמו גם המילניום, ניתנים לשינוע ולהתקנה מהירים. הם מאיכות מעולה, במחירים הוגנים, ועל כך יעידו הלקוחות אשר כבר משתמשים באופן פעיל במוצרים של מפרם.